בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא, תודה שאנחנו לומדים ביחד פרשת נשוא. בפרשת נשוא ברכת כהנים, בשנה שעברה למדנו את התוכן של ברכת הכהנים, הזכרנו את זה שבעצם הכהנים מזהים ברכה מיוחדת לכל אדם מישראל ומבקשים, מברכים שהברכה הזאת תתגלה, שהיא תשתמר, שהיא לא תסתכן, שהיא תתפתח, שהיא תהפוך להיות חלק מהמארג הכללי. מי שירצה יראה שנה שעברה פירוט ממש על כל המילים, אבל עכשיו ברשותכם אני רוצה לדבר לא על התוכן של הברכה, אלא על התודעה שעומדת מאחורי הברכה. יש מחלוקת במסכת חולין דף ממתת עמוד א', נחלקו רבי ישמעאל ורבי עקיבא. אולי אני אקריא את זה. תניא, כה תברכו את בני ישראל, רבי ישמעאל אומר, למדנו ברכה לישראל מפי הכהנים, לכהנים עצמם לא למדנו. כלומר, רבי ישמעאל אומר, יש פה משהו לא פייר, עם ישראל מתברך מפי הכהנים, הכהנים עצמם, מי יברך אותם? מי יברך אותם? זה לא פייר. כשהוא אומר, ואני אברכם, הווה אומר, כהנים מברכים לישראל, והקדוש ברוך הוא מברך לכהנים. כלומר, פה כמעט רבי ישמעאל הופך את זה, את הכהנים, את עם ישראל, הכהנים מברכים. את הכהנים, או הקדוש ברוך הוא בעצמו מברך. ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. עוד מעט נתעכב על התוכן של רבי ישמעאל, אבל עוד צעד. רבי עקיבא אומר, למדנו ברכה לישראל מפי כהנים, מפי גבורה לא למדנו. כלומר, אנחנו יודעים שעם ישראל מתברך, אבל לכאורה מי מברך אותו? הכהנים. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא המברך, כשהוא אומר ואני אברכם, ואומר כהנים מברכים לישראל, והקדוש ברוך הוא מסכים על ידם. אוקיי, בואו נלך צעד צעד. רבי ישמעאל אומר דבר מאוד חשוב. בא רבי ישמעאל ואומר כך, יש אנשים שמתברכים, הם מתברכים במקרה הזה על ידי הכהנים, זה עם ישראל. יש מי שזוכה לברכה יותר גדולה מפי הקדוש ברוך הוא בעצמו, זה הכהנים עצמם, בתנאי שהם מברכים את ישראל. יש ביטוי שאומר המברך יתברך, אז זה לא סתם ביטוי. המברך יתברך, כלומר, כשיש אדם בעולם שהוא מקבל, אז הוא מקבל, הוא זוכה לברכה. כשיש אדם שהוא נותן, הוא זוכה לברכה יותר גבוהה. המקבלים מעם ישראל זוכים לברכת הכהנים. הנותנים הכהנים זוכים לברכה מפי הגבורה, אומר רבי ישמעאל. שהדבר הזה הוא נכון לא רק בברכת כהנים. כל כוח בעולם שהוא כוח של נתינה, הוא זוכה לשפע יותר מיוחד אישית מהקדוש ברוך הוא. עשר בשביל שתתעשר. אם אתה הנותן בעולם, צינורות השפע עוברים על ידך, והקדוש ברוך הוא משפיע עליך שפע יותר גדול. אם אתה מקבל בעולם, זה מדרגה יותר נמוכה. ולכן ככל שאדם בכל מערכות החיים יהיה יותר המברך, אז ברכתו עצמה תהיה מפי הגבורה, ולכן הכהנים זוכים לברכה מפי הגבורה עצמה, בעוד ישראל מתברכים מפי הכהנים. כך רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר משהו אחר. רבי עקיבא אומר, אבל אני אברכם זה לא ברכה לכהנים מפי הגבורה. ואני אברכם זה סדר תודעתי חשוב מאוד, שצריכים שני הצדדים לעשות. המברכים והמתברכים. גם הכהנים הם לא באמת המברכים. וגם המתברכים עלולים לחשוב בטעות שמי שמברך אותם זה הכהנים ולא היא. הכהנים לא מברכים אותך. ברכת כהנים זה ביטוי מתעתע, כי נשמע שהכהנים הם המברכים. אבל תקשיבו למילים, יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך. הכהנים כל הזמן צריכים לדעת
שמי שמברך זה לא הם, הם צינור, גם עם ישראל צריך לדעת שמי שמברך זה לא הכהנים, הם רק צינור. ככל שהם יהיו צינור יותר נקי ויותר חלק שיעבירו את דבר השם אל עם ישראל, ככה ברכה יותר תעבור. ככל שיהיה איזה אגו כהני בתוך המקום הזה, זה יהיה חסום. ואגב, אפילו בפרקטיקה של בית הכנסת אנחנו מחדדים את זה מאוד, לא מסתכלים על הכהנים בשעה שהם מברכים. הסיבה הרשמית גם היא חלק מזה, מפני שהשכינה שורה על ידי הכהנים. אתה לא מסתכל כי לא איראני האדם וחי, כי להסתכל על ידי הכהנים עכשיו זה לא הכהנים, זה כבר לא בני אדם במובן הרגיל שהם מקור הברכה, אז מה הבעיה להסתכל? זו ברכת השכינה שורה עכשיו על ידי הכהנים בברכם, ולכן אל תסתכל. אבל למעשה כשאתה לא מסתכל, אתה רק שומע. וכשאתה שומע, אתה שומע מצוין. מי המברך? השם. יברכך השם, יאר השם, ישא השם. אפילו הכהנים לא כל כך רואים. זאת אומרת, כל המעטה הזה, הכל נועד לבוא ולומר, יש פה משהו גדול מזה שמברך. ברכת כהנים, זה צמד מילים מתעתע, ברכת השם, על ידי הכהנים. זה הסיפור המדויק. הדבר הזה הוא כמובן רלוונטי לכל נותני הברכות בעולם. לכל האנשים שהם מברכים, רבנים שמברכים, הורים שמברכים ילדים. ברכת ההורים היא ברכת השם. רב שמברך, הברכה היא שהשם ייתן לך. זאת הברכה. הברכה היא רק היות האדם צינור למשהו אלוקי יותר גבוה. באחד המקומות שזה מופיע בצורה הכי משעשעת, וצריך לשים לב לזה, הרבה פעמים כשאנשים רוצים שרב יערוך להם חופה, אז כן, הביטוי הוא, הרב יכול לקדש אותנו, או לפעמים אם אחד הצדדים פונה, במיוחד זה משעשע עם הקלה פונה, הרב יכול לקדש אותי? אני לא יכול לקדש אותך, זה החתן יקדש אותך. אני לא יכול לקדש אתכם, אתה תקדש אותה. הרב יכול לערוך חופה וקידושים, לערוך. הכהנים עורכים את ברכת השם, התודעה הזאת היא מונעת סגידה אישית לבן אדם, היא מונעת את תופעה של שרלטנות כזאת, של ניצול מעמד בשביל ברכה, בשביל כסף. אתה צינור, צינור הוא רק צינור. שלום וברכה.